וואלה איבי, כן, כל זה יפה וטוב. קיבלתי עכשיו סרטון ענק, אין מצב שהוא נשאר רגע אצלי. אז יאללה, כולם עוד קצת וזה נגמר. עוד טיפה וגולת הכותרת. לא. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה אז תגידו מי שבא, אז תגידו מי שבא. הנה אליה הגיעה אל המשפחה הזו, ואחריה הגיעה אביה, אביה המתוקה. היא הייתה כזו יפה ועדיין הכי יפה, והיא כזו מתוקה. ואז הילה הגיעה אלינו והיה הקטנצ'יק שלנו, ועדיין הקטן אמא קצת מבולבלת. אבא סבבה, והנה כל המשפחה, והגיעה עוד אחת שאביה אוהבת מאוד. רגע, היא לא רוצה לבוא. אז אביה מתוקה, הנה תראי מי בא, היא רוצה להגיד הרבה מזל טוב אביה. זו קאיה שלנו, שאביה מאוד מאוד אוהבת אותה. קאיה, בואי לפה. אביוקי, טוב, חלך ילדה מהממת שלנו, את מקסימה, את מאלפת, אין עלייך בעולם. את ילדה טובה, את מצחיקה, את שנונה, את הכי שיש. אנחנו גאים בך, אוהבים אותך, את המתנה שלנו, מאחלים לך את כל הטוב שיש. ורק טוב, ושתמשיכי לעשות חיל ולהצחיק אותנו ולהיות נוכחת בבית ולהתחמק מעבודות הבית והעזרה בסופי שבוע ולישון ביום שישי עד השעה 12 ואחר כך ללכת לכפר בערב ולעשות חיים. ואין, את פשוט ילדה מתנה, את מושלמת, אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם. ותראי מי בא, יש לנו הפתעה. אבא, סבבה, גם הסבתא היה בבא. מי שבא, הוא כל הזמן מסתמס, אביוקי. כל הזמן, הוא כותב, אלוהים יודע למי. אז בבקשה, ספיץ' לאביה. חיים שלי בלב. אוהב אותך. שתעלי ותצליחי בכל מה שתעשי. גם בהטלות, גם בהמלטות, גם בהשפרצות, גם בזה לא פחות. מה יצא לי? טוב, אנחנו נגלה לך בסוד, באוזן, אנחנו נברך אותך. אוהבים אותך, ילדת קסם שלנו. חולים עלייך, אביוקי שלנו. ביי, בני, ביי. טוב, מקווה שהצליח. רגע, איך סוגרים?